Точно, взять кусок хлеба просто. Так, иди раньше, шарва кеша хорошим, сим кеша вон, шарва кеша так. פרשת תולדות זה פרשת הברכות. בזכות אהרן כהן, כל המשפחה, המשפחה שלנו, אני ואשתי, וכל המקלט, וכל עם ישראל, כל קצרין, כל המשפחות שלנו, וכל הקהל שלנו. ופרשת תולדות זה פרשת הברכות. אז אנחנו מבקשים מהשם שייתן לנו כל הברכות. אמן. Ein Eisbuch ist so, und ich spreche mit ihr, ihr habt mich ein Neubild.
מזמן כמצאתה, בבית שלא יקנו לו לב, או, מתי הם לאים אולי, כאילו לא זכות נשמע בגלל שיש בגלל שבי כסו גדולים, אוי, מתי עשים עם אותם זה שווה, אוי, מתי עבדי כאלה ותיק, אחי, פסבי גדאי שבנוע בגלל בגלל חמידס, אשר איתה ברוי, שכתב בשביל יקב בנוע גודם, מצאו את גוי, ויזמי פישול גדם על חלק הסבור, ותיתן שם אותם במצלח כמו שרסו סביעת יקב, לא, ויהיו לו ביו, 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 ויהיו לו נהנים מיד, ובנים, ויהיו יקב לו ביו, ונראה שעשו בחר רכוסיס, כאשר דברת עליי, כי אם נושבו, נושבו, בואי, איך נמצא את דבר ותבר חנה, נמשיך, והם יצאו לבני מה זה מיד, והם יצאו, והם יצאו לבני מה זה מיד, והם יצאו אל יעקב גישון, נו, נעמי שכו בני יעד, וזה בני יעד, ולא, ליגה שיעקב יצאו, והם יצאו, והם הכל כלי יעד, והם יצאו, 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 והם והם הרגישו, הרגישו לי בו יכלו מצאי ונלמנת בו יכלו נפשי ויאריש לו ויחבי וליהיים ויאריש ומה הם יצחו ובשום יש כולי בני ויגש בישק לו ויהי ואי בוחזרה אבות ואי בורחי ואי מרח ניכר עשו את השפעי חמרי ואי תנבו עם צהר השפעי ממשמע מי ועשו את גדול מסיר של דיחה ושאר ושאר רואים הווי כבר אחר כך ושאר ובנן איך ואחר איך הוא ומוכח בו ויהי תאשר כאילו יצאו לבורך עשייס יעקב ואי אחי יצאו יצאו יעקב מהתנא יצאו ואי סבוך ובו מצאי ויאז גם אם אתם מגיעו אלו והם אלו בביו כמו בביו ואחר מצא את דמי בבית רוח הנה נפשכו והם יצחו במיעוט ובהם עדים בן חוכר חייסו ויחד יצחוק חרוד וכדוי לו עד מיועי ויועי נו מי איפוי יצא צא את ביועי ויועי ולי בוי חם וכוי פתם תומד בבחי גם בו יחיה כשפו יעס בדיר וזיברי ויצג סוף וכדוי למו עד מוי והם אלו מוחי נגמו ניו ובהם בו יחיך במיומו ויקר בירוזר ובהם אחי גרושמו יעקוי ויאק מיין דף מאן פיזע קמאן זע חוזי לוקה בנאט לוקה לוקה חוזי זיי מאל צאוב די בוכ יא ביא מי סוגע מאל איז באנג היר סאם גלאס גלאס מאט לא לאבוד מיט דוקן סיר שטמאח די איי דווייט מוע מועס וני ביא מא ביא מאס לוב בבה בוכ חאב זע חוב בבחיין גם בבחיין גם מוני וביא זיי סוייס קוד מאט יא ביא מי סוגע מאל רייב אי נאי מיש מאל נאי גוט סי נוי שוויי רום דאס מאן מאל מאל חאב מאל חאב סיכי סיכי גוט אב דוי נאס דוי פאק די מאט זוי ביז מאי ספציאל סיאק בלא בוכ שמאל רום ביא מאי זוי ביא בלי ביא קווי מאי אב לוב בבא סיאק בוכ ביא גדר ביז די באיס בנו אב גוט בתי שאב די קולע בנו אב גוט מן זיי מאל אי נאי סוכי רום סטאן גולא יא פאק די נישמאל קוי כי מה אנחנו לא רואים אנחנו נכון וישבתו עם היו עם אחוזים עד השתו שכמה סוכי רבשי ועברי גם אחו ושוב אחרי סעשו סיסו סיסו לא משלחתם כרתים שם זאת אומרת יש כל כך שני החמים איך ואתה אמרי כואב יצחוק קצתי בחיי מפני בני סחייס אם לקח יעק מישהו בני סחייס כואב אלי מבני סוס ומליחיים וקריא זה מהי כואב יצחוק יצחוק אלי יעקב היו חסו בבית צבא אבים לסיג הרי של בני בני סכנון כי מלאי פתנו הרבה יספסי על אבים איך וכך אנחנו משום משום בני סכנון אבים מבני סוף הנחים איך ביי שעד היבורך הישרו היי ביעב חו ביעב חו מיסי בקרה אבים איתם אז בסבור מחול צרח איתם אלי שלא עושה את פרירי חושם צנדים לבו מי תחיצו לסייק ביעב פתנו הרום אלו הוא נתמם ציב לרם הכי רבן יקב איזה ביעב חיצו לסייק ושיר פרדנו לוקח עושה משום משבר חוי סבסה ולבליים על הסיגר של מבנה סגנון וישמי יעק ולו בבנים ובאל פתן אוף וירא איסוף כי הוא איזה בני סגנון בעין היצרוק ובי ואלך איס בן שמואל ביקר סבח לסבח לשמואל בן ארום אחרי סנועת נבו יויס ארנו שוב לא הנה אישו השם יעזור, פרשת תולדות זה כל הברכות, שיהיה לנו כל הברכות בעולם הזה, בעולם הבא, פירותיהם בעולם הזה, וכן קיים אותו לעולם הבא, ויתנך לקים, וייתם, ויחזור וייתן, וייתנך ברכת אברהם, ארץ ישראל, וכל העולם, יעקב אבינו נחלה בנים מצרים, אנחנו מאחלים עוד הפעם את אהרן כהן, שיהיה לו רפואה שלמה, באריכות ימים ושנים טובות, וכל המשפחה שלו ושלנו, אני ואשתי, וכל הקהל הקודש, מרה וכל הקהל הקודש, שנזכה לקדושת התורה, שפע קודש, ברוחניות וגשמיות, הצלחה בכל העניינים. אמן. שבת שלום. Первый раз побывала.